החסימה הרגשית, שבטח זו התוצאה שלה, גורמת לנו לתפקוד נמוך שמשפיע על כל תחומי החיים. אחד התחומים שעלול לגרום למעצור חזק הוא אי-ודאות כלכלית. למשל, שהיום כולנו יודעים אותה, פחד מהלא נודע בתחום הפיננסי משפיע על כנראה גם על בריאותנו. דוקטור אורה גולן נמצאת יחד איתנו. בוקר אור. בוקר טוב. זה פוגע, פיתורים למשל, פוגע לא רק בבריאות, נכון? זה פוגע גם בדימוי העצמי. אני לא שווה. נכון. זה חרדת הפיתורים או סכנה של פיתורים פוגעת בכמה פרמטרים. קודם כל זה הפרנסה, היכולת שלי לפרנס אותי ואת משפחתי. היה לי למשל מטופל שהוא היה מנהל מחירות של חברה בינלאומית גדולה, והוא היה אחראי על אזור בעולם, על אירופה. עכשיו, כשהתחיל לרדת הדולר, עוד לפני שכל הגריסה שהכל קרה, התחיל הרדה. הממונים עליו דרשו שהוא יביא את אותה רמת מחירות, את אותה רמת רווחים. עכשיו, הוא נכנס לחרדה עצומה של פיתורים, מכיוון ש... זאת אומרת, כל האחריות היא עליו, הכל השתנה בעולם, והוא עדיין חייב להביא את אותה רמת... אז כשעשינו את הטיפול איתו, אז הצלחנו להחזיר את זה לפרופורציה שהוא החזיר חזרה את העומס לממונים, והצליח גם לשמור על העבודה וגם עוד לקבל קידום ולהיות אחראי על כל העולם. וכל זה בטיפול גופי, זאת אומרת, בלחיצות. כן, בטיפול על ידי ניטרול של המחסומים הרגשיים. ניקינו את המחסומים הרגשיים, זה מאפשר לו לחזור לפרופורציה. ברגע שהוא חוזר לפרופורציה, הוא יכול להתמודד גם מול בקשה של הממונים שהיא לחלוטין חסרת פרופורציה. זה כמובן קורה בכל התחום, נכון? לא רק בתחום הכלכלי. זה יכול לקרות בטראומה של גירושים, של בריאות, של... זה יכול לקרות, כן. אבל עכשיו, העניין של הפיתורים הוא נורא חם בעולם. זה לא ספק, כולם לחוצים עכשיו. המספרים הם מאוד גבוהים. כן, בדיוק. עכשיו, אף אחד מאיתנו לא רוצה ולא בחר. השאלה היא איך, מה היכולת שלנו להתמודד מול מצב כזה? ואיזה כלים יש לנו להתמודד במקום להיכנס לתוך מקום שאתה סגור ואתה לא יודע בכלל, אין לך מוצא, איך לנסות למצוא מוצא, איך לנהל את הפיתורים? אוקיי, אבל יש לנו 4 טיפולים, דוקטור אורגן, אנחנו מגיעים אלייך, לוקחים 4 טיפולים. שוב, זה משהו חיצוני. מה קורה אחרי הטיפולים? אני נשאר עוד פעם לבד, עוד פעם עם החרדות שלי, או ש... אוקיי, אז בוא אני אתן לך דוגמה. היה לי מישהו שבא, שטופל. והוא היה בתהליך של לייצר חוזה עם מקום עבודה חדש, חוזה ממש רציני מאוד גדול, הוא חתם כבר על חוזה, עזב את מקום העבודה הקודם. Okay. זה ממש עכשיו, זה בשבועות האחרונים. הגיע להתחיל לעבוד את העבודה, ואומרים לו, אנחנו מבטלים את החוזה. אוקיי, okay, עכשיו נשאר ככה וככה. הוא אמר, תשמעי, אם לא הטיפול, אני הייתי עכשיו מתפרק, ממוטט, אני לא הייתי יודעת מה לעשות. אני חייב שתסבירי לי, כי זה נשמע לי הרי בעיה נפשית לחלוטין. זאת אומרת, זה משהו שיכול לעזור לי רק בטיפול נפשי, או אם אני אמצא עבודה. איך עוזר הטיפול שלך לעשות את זה? היכולת שלך להתמודד עם זה בפרופורציות הנכונות. בדרך שאני ניהל את זה... את מורידה איזה סוג של מתח מהגוף? כן, זאת אומרת, זה מוריד את המחסומים הרגשיים. המצב הזה הוא לא מצב שהוא נעים, הוא לא מצב שהוא סימפטי, סיטואציה כזאת היא סיטואציה שיוכל לפרק כל אחד. אבל הוא ניגש לחברה, אמר להם, אוקיי, בסדר, אני מבין את המצב. הם כל כך נדהמו מאיך שהוא ניהל את זה, שהוא אמר, הם אומרים, ברגע שהעסק מתרושש אנחנו חוטפים אותך בכל מחיר. זה לא חיתות נפשית. עכשיו, זאת הסיטואציה. זה מה שמדהים. מדהים שללא חיתות נפשי, את מאתרת את הנקודות הכאב והחולשה, כאילו את קוראת בגוף. והשינוי קורה בלי מאמץ, הוא קורה מבפנים באופן טבעי. ובמהלך הטיפול עצמו? זאת אומרת, זה בן אדם שם מתפרק, מה קורה שם לא, ממש, כתהליך? לא, ממש, האמת היא שהטיפול הוא כל כך קל, ואם את תראי את הטיפול ותסתכלי עליו, תגידי... לא יכול להיות. זה, כן, זה לא, מה בדיוק קרה כאן? זה כושר התנגדות ישרים, זה מלל, זה מגדין, זה 20 דקות, זה כל הטיפול, זה גם לשאול מה שלומך ואיך את מרגישה, וגם אחרי זה קצת נטו זה כמה דקות. זה כמו במהירות האינטרנט, יש לנו את היכולת לקבל את האינפורמציה, לנקות את המחשבים, להזיז את זה, ואז בן אדם פתאום יש... זה נורא חשוב, כי הרי הלחצים האלה... פתאום יש אופציות, כי מה שקורה זה שלפעמים אנחנו פשוט חסומים. אין, זה מה שקרה לי עכשיו, נפל עליי עולמי, מצבי לא... ואנחנו נכנסים לתוך הלופ הזה וזהו זה. מה שזה, זה פותח אופציות. בסדר, זה המצב, לא בחרתי. איך אני יכולה לצמוח מזה? איך אני יכולה עכשיו למצוא את הפתרונות? היה לי אפילו מישהו מתחום הבידור, שהיה לו תוכנית טלוויזיה ומבוקש ומוצלח והכל. תחום הבידור, שהיה לו תוכנית טלוויזיה ומבוקש. לא, לא ניכנס לזה, זה לא שלנו. כן. ו... לא, רכילות, סוף סוף מתעוררים, מה יש לה? מישהו שהוא מחול. פתאום מוצא את עצמו בלי עבודה, בלי... הוא לא יודע בכלל אפילו איך לייצר את העבודה. מי זה? אז גם הוא עבר בין ידיים. כן, אז הוא עבר בין הידיים. הוא ממש, הוא הגיע אבוד. ממש אבוד.
וזהו, מצא פתאום, וגם נאלץ פתאום לעשות עבודות שהן לא לרמה שלו, שהן לא לכישורים שלו, בשביל איכשהו להתפרנס. טוב, את חייבת לחזור לכאן? שבוע גם, שבוע הבא, אחרי שאני עושה אצלך את ארבעה טיפולים, אני קונה את הכרטיסייה. עד שבוע אלינו. שמתם לב איך הכל התחבר?